חג הפסח מתקרב בצעדי ענק ואיתו מתגייסים רבים על מנת לאפשר לניצולי שואה לחגוג את החג בכבוד, תורמים תרופות שלו בשימוש לאחרים שידם אינה משגת, ואלה רק חלק מהדברים שחושפים את הטוב שבעם ישראל. שלום סיוון חילאי. שלום, ערב טוב. כן. תמיד החגים מוצאים מאיתנו את הטוב. זה מדהים איך כולם מתגייסים ומנסים לעשות את המיטב עבור הקבוצות החלשות בחברה, ניצולי שואה, נזקקים, קבוצות שלא יכולות לאפשר לעשות את ארוחת החג כמו שאנחנו היינו רוצים שהם יעשו, וכולם מתגייסים לטובת הדבר הנהדר הזה. גם עמותת לעזרה מיידית לניצולי שואה, הם מדי שנה עורכים ארוחה לניצולי שואה בודדים, שיגיעו כולם והתרכזו יחד באותו מקום, יהיה להם נעים, וכעת הם זקוקים לעזרה. אנחנו פונים גם לצופים בבית, מי שיכול לגשת לאתר הפייסבוק של העמותה לעזרה מיידית לניצולי שואה, הם מבקשים כל עזרה, אם מדובר בכסף, אם מדובר בעזרה של כלים, אוכל, כל דבר לעזור, ואת יודעת שכולם יוכלו לחגוג את החג הזה בצורה המסורתית והטובה והחמה, יחד עם אנשים נוספים ולא לבד בביתם. יוזמה נהדרת נוספת היא דווקא באיסוף קצת אחר, לא תרומות אלא תרופות. הרבה אנשים מנקים את הבית ומוצאים הרבה תרופות שהן לא בשימוש, שנמצאות ככה זרוקות אצלנו בארון, ועמותת חברים לרפואה אוספת את אותן תרופות ומביאה אותן למי שזקוק לתרופות האלה. הם בעצם מבקשים מהאנשים, אם אתם לא זקוקים, תביאו את זה אלינו ואנחנו ניתן את זה למי שדווקא כן זקוק. אנחנו דיברנו היום עם מנכ"ל העמותה, אלה הדברים שהוא סיפר לנו. עכשיו אנחנו ערב פסח, אנשים מנקים את הבית, פותחים את הארונות, מוציאים את הדברים שיש להם. יש לכם שם בתוכו תרופות, כמעט לכל בן אדם יש תרופות בארון שאין להן צורך. אל תזרקו אותם, תביאו אותם לאחד מנקודות האיסוף שלנו, יש לנו 600 נקודות איסוף ברחבי הארץ. התרופות האלה זה תרופות שיכולות להציל חיים, פשוטו כמשמעו. וודאי שיכולות לשפר חיים לאנשים שאין להם את ה-300 שקל בחודש לקנות תרופות, ובשבילם זה או אוכל או תרופה. זהו, זמן נפלא. נפלא ונהדרת, כולם מוזמנים לגשת לעמותת חברים לרפואה ולקחת חלק במבצע הזה. דבר נוסף זה הרב גרוסמן, שמדי כל חג אוסף מתנדבים, ויחד הם עושים אריזות מזון לקבוצות החלשות בחברה, לנזקקים, משפחות וילדים רבים שלא יכולים לאפשר לעצמם לאכול את ארוחת החג באופן הראוי, מה שנקרא, והיום התגייסו אזרחים וגם חיילים בבסיס סירקין, והם יחד ארזו את האריזות ויביאו אותם למשפחות, גם יוזמה מבורכת, ויש עוד ועוד ועוד, אלה רק מעט שאספנו. כן, כמה טוב יש בעם ישראל, תמיד לקראת החגים אנחנו רואים את זה. יש טוב בעם ישראל תמיד, אין ספק, אנחנו אחד מהעמים הכי הכי מיוחדים והכי מאוחדים, במיוחד רואים את זה לקראת חגים ורואים את זה כשצריך להתגייס לעזרה למען מישהו. אני באמת חושבת אבל שעם כל העזרה שאנחנו מדברים עליה, כל מה שסיוון אמרה פה על יודעת, על באמת העמותות והעזרה, עדיין זה לא תפקידן של עמותות וצריך לזכור את זה. אנחנו מדינה, מדינת רווחה, מדינה דמוקרטית, ומדינה שקודם כל צריכה לדאוג לחלשים שלה, וכשאנחנו רואים ריבוי ענק, באמת בלתי נתפס של עמותות למדינה כל כך קטנה, לעזור במצרכים ולקראת חגים ובדברים כל כך מרובים, אני חושבת שמשהו לא מתפקד באותה מדינה. בדיוק להפך מאיה. מחמם את הלב לראות העמותות האלה. אין בעיה, מחמם את הלב, אבל זה לא התפקיד שלהם. זה בדיוק התפקיד שלהם. החשיבות הגדולה בקיומן של העמותות האלה הוא לבצע את מה שהמדינה עושה פחות טוב, יותר ביעילות, יותר באפקטיביות. אז למה אתה לא מבקר את המדינה שעושה את זה פחות טוב? זה לא התפקיד של המדינה. לא התפקיד של המדינה, חד וחלק. הסיוע לנזקקים צריך לעשות בתוך הקהילה, במעגלים הקרובים שלהם, על ידי גורמים פרטיים, יעילים ועניינים, כמו העמותות האלה. ותמיד יש קהילה, זו בדיוק הנקודה. לא רק היהדות, גם האנושות כולה מתבססת על חמלה, זה כוח קיים. לא תמיד יש אנשים שיכולים לעזור, לא תמיד יש אנשים שיכולים לבוא ולבקש. תפקידה של מדינה, מדינת רווחה, לדאוג לחלשים שלה. והיא עושה את זה גרוע. כשיש לך 1,000 עמותות על מצרכי מזון בעיר אחת, משהו לא תקני בעיר הזאת. זה מאוד בריא שיש 1,000 עמותות לחלוקות מזון. לעומת זאת, הביטוח הלאומי הוא ארגון חולה שנכשל במשימות שלו ומסכן את החובות של כולנו. את הביטוח הלאומי צריך לסגור, והוא צריך להיות מוחלף בדיוק על ידי עמותות כאלה.